שלום, שלום, שלום. רינת. כן. מה שלומך? טוב. מאמן. מה את מספרת? אז זהו, שאתמול סיימתי את הקורס לטיפול בטראומה. אופה. ולמדתי מלא דברים חדשים, ואני גם, זה אולי נשמע מוזר, אבל אני גם לומדת את המגבלות של מה שלמדנו. מצד אחד אפשר לעשות עם זה ניסים ממש, להחזיר לאנשים את החיים שלהם. מצד שני, זה עובד עם כל אחד אחרת, ויש אנשים שזה פחות יתאים להם. זה שלחת אותי לעידן, וזה, הוא גילה לי שיש גם דרכים אחרות לעשות את זה, לא פחות יעילות, ואני מתרגשת כי אני רואה שאפשר לעזור למלא אנשים. בהחלט. ואת יודעת מה, אם כבר את מדברת על טראומה, אני חושבת שבראייה שלי, כל אחד עם הרמה של הטראומה, אבל אני לא חושבת שיש הרבה אנשים על פני כדור הארץ, שבצורה כזו או אחרת, לא חוו טראומה, או שאפילו את תסתכלי על זה, תגידי, אבל מה, ובשביל הבן אדם עצמו, זה חוויה טראומטית. ולכן בעצם כשמדברים על לעבוד עם טראומה, לדעתי זה כמעט, נגיד, בשביל לא להכליל לגמרי, 90% מהאנשים שבעצם יגיעו בצורה זו או אחרת, ומסיבה זו או אחרת לקליניקה של מישהו, זה יהיה בסופו של דבר, כדי לפתור איזה, אולי המילה טראומה הוא מאוד גדול, אבל איזה, כל אחד חווה את זה בצורה אחרת, ומפרש את זה בצורה אחרת, אבל זה משהו שמשפיע על החיים. אני אגיד לך איך אני הגעתי לזה, ומה הביא אותי ללכת דווקא לזה ודווקא עכשיו, כי אני חושבת שזה מאוד מאוד רלוונטי למה שקורה גם היום. אז מה שהביא אותי לזה, כן, יש לנו פה גן חיות. חמודה, כן, חמודה, סליחה. הוא מקנא. 7 באוקטובר לא תפס אותי בהפתעה, זאת אומרת, אני ציפיתי לו כבר המון זמן, אבל יש לי אחות שחיה 3.5 קילומטר מעזה, ויש לי משפחה בעוטף עזה, ויש לי משפחה בבארי, ושניים מהם נרצחו ב7 באוקטובר, הבן שלהם נלקח לעזה, נרצח לפני שנה שם, ויש לנו המון מזל, כי לפני כחודש וחצי זכינו לקבל את גופתו חזרה ולקבור אותו, שזה משהו שהרבה משפחות עוד לא זכו. ובגלל כל הדברים האלה התחלתי ללכת להתנדב עם משפחות החטופים בכנסת, פשוט להיות שם בשבילם. הן חוות דברים מעבר לכל מה שהן חוות בגלל החטיפה ובגלל המצב. יש חלקים מהאוכלוסייה שמאשימים אותם במה שקרה ומתנהגים אליהם בצורה שאני לא יכולה להבין, אבל בסדר, זה המצב. והסולידריות, ושידעו שהם לא לבד, ושידעו שלא משנה מאיזה קשת פוליטית יצאה, כי זה לא קשור לפוליטיקה, זה קשור לאנושיות. יש אנשים שאיתם, תומכים בהם. זה מה שהביא אותי לכנסת. אבל אז ראיתי את התוצאות. והתחלתי גם לראות את התוצאות באחותי ובאחיינים שלי, שאיבדו כל כך הרבה, שחוו את מה שהם חוו וכל. ואז אמרתי, וואלה, אנחנו מדינה בטראומה, וזה לא משנה אם היית שם, או אם היית בבית וראית, או יש לך חברים, או יש לך משפחה, או חיילים, או כל מה שקרה מסביב.
כל אחד חווה את זה אחרת. בהחלט. ואנשים צריכים תמיכה, אנשים צריכים מישהו שיעזור להם לקבל את החיים בחזרה. בהחלט. כי 1.5 האחרונות היו מאתגרות. כן. כן, כן. ואמרתי, וכל אחד מאיתנו חווה בחיים שלו דברים מאתגרים. דברים שהשאירו לו צלקות ומנהלים אותו. ואני רוצה לעזור לאנשים להסתכל על הדברים האלה בצורה אחרת, ולתת להם את האפשרות לבחור איך לחיות את החיים שלהם, במקום שאותם חוויות ינהלו אותנו. כי אותה חוויה יכולה להיות מעצימה, והיא יכולה לשבור. בהחלט, בהחלט. הרי כל סיטואציה שאת חווה, את יכולה לקחת אותה לפלטה שלמה של רגשות, ומה את לוקחת מזה, ואיפה זה משאיר אותך. כן. הדברים נצרבים, לפעמים הדברים הכי טריוויאליים יכולים להיות הכי מנהלים, והדברים הכי טראומטיים עוברים ככה. כן. כן. ולפי מה שאת הרגשת ולפי מה שאת חווית, האנשים קולטים שהם בסוג של טראומה, זה לוקח זמן, זה... יש כאלה שכן, יש כאלה שלא, הרבה לא מודעים, מנוהלים ולא מודעים לזה שהם מנוהלים על ידי דברים מסוימים, ולפעמים צריך לחפור קצת כדי למצוא את הדבר שמנהל אותך. בהחלט. וגם כשאתה משחרר את זה, אתה צריך ללמוד לחיות בצורה אחרת. זה לא, היי, שחררתי. כן, כי בעצם זה בדיוק מה שאומרים, זה לא בגלל שאתה מוציא משהו, שזה בעצם חייבים לשים משהו במקום, אי אפשר להשאיר ריק. זאת אומרת, כשמוציאים משהו צריך לשים משהו במקום, אם לא, בדרך כלל זה חוזר בצורה זו או אחרת. זה אחד הדברים, אבל גם אנחנו מתרגלים, ותקני אותי אם אני טועה, את יודעת את זה לא פחות ממני, אנחנו מתרגלים להתהלך בצורה מסוימת, לחשוב בצורה מסוימת, לעשות דברים בצורה מסוימת, ואז, ואנחנו גם מתוכנתים על ידי החברה. להסתכל על הדברים בדרכים מסוימות. יותר ויותר דרך אגב, עם כל הרשתות שאת מאוד אוהבת, וכל הדברים האלה, זה באמת, אנחנו יותר ויותר, זאת אומרת, אני זוכרת שכשאני הייתי קטנה, היו העיתונים, היו את הדברים האלה, היה תחילת הזמן של הטלוויזיה, וכבר היינו מתוכנתים, אבל עכשיו זה, כי היינו כאפס למה שהיה, כאילו, בהחלט, כן? אומרים לנו מה לעשות ומה לחשוב ואיך לחיות. כן, ומה לעסוק ואיזה מקצוע יתאים לנו, אבל זה לא. ואנשים חיים הרבה פעמים חצי חיים בגלל זה. כן, כי לא רק שאומרים לך במה לעסוק ומזה, אומרים לך איפה לחיות, אומרים לך מה להרגיש, אומרים לך איך להיראות, את שמנה, את חזה מדי, את ככה, זאת אומרת יותר ויותר נכנסים לחיים שלנו ואומרים לנו מה לעשות, בהחלט. אומרים לנו מה זה מושלם ומה זה טוב. יש דבר כזה מושלם? לא, את יודעת, אני הוצאתי את זה היום בבוקר ושמתי לב שהיה טישו בכביסה והיה לי מלא לבנים, ואז אמרתי אולי אני אחליף, אולי לא, כי ידעתי שאנחנו הולכות להסריט את עצמנו, אז אמרתי לא, אני לא אחליף. לא, עכשיו הוא הוסיף קצת לבן, הכל טוב, יש לך מלא, הכל טוב, מי שנכנס לבית פה יוצא... הכל בסדר.
ואמרתי, יוצא מסודר. את יודעת מה? לא, אני לא אחליף, קצת עברתי מברשת. בכל אופן. אבל החיים זה אנחנו, ואנחנו זה החיים. והדברים האלה זה אין מושלם, אין שלם, אני לא רוצה להיראות בצורה מסוימת כי החברה מכתיבה את זה. אני רוצה להיות שלמה כמו שאני. ולהיות אמיתית, נמאס לי ללכת לפי התכתיבים של אנשים אחרים. לפי התלם, המוכתב. לפי התכנות. לפי התכנות. כי יש הרבה תלמים. יש כזה אפשרות, זאת אומרת, האם זה באמת אפשר להתעלם מכל מה שיש מסביב, מהתכתיבים, ממה שמכניסים לנו לראש, האם באמת ניתן להיות נקי? שאלה טובה. הרי, זה ממש, זאת שאלה עמוקה אפילו. זו שאלה מאוד טובה, זאת אומרת, אתה יכול להתחיל להשיל שכבות. אנחנו עדיין חיים בחברה, אנחנו עדיין צריכים להסתדר אחד מהשני, עדיין יש דברים שאנחנו צריכים להתאים אחד לשני, אבל להגיד אם זה משהו אבל אנחנו לא חייבים להיות מה שהחברה מכתיבה לנו להיות. העניין שרוב רובנו, ואולי אפילו אני חושבת שאני חוטא בזה לפעמים, שבעצם, שבאיזשהו מקום, למרות שאני למדתי ולומדת כל יום, שפחות ופחות אכפת לי מה יגידו ומה יחשבו ועל מה שאני עושה, על איך אני נראית ודברים כאלה, בכל זאת, יש תמיד את המחשבה הקטנה הזאת, או את מקבלת כזה פידבק ממישהו, וזה בכל זאת, למרות שאת יודעת, ולמרות שאת מתפתחת והתפתחת, והצלחת לשים את זה, אני יודעת שהשתניתי מאוד, זאת אומרת, הרבה פחות חשוב לי מה יגידו, מה יחשבו והכל, יחד עם זאת, כן, אני יודעת שאנחנו באנו להצטלם היום, אז שמתי לב טיפה יותר, כדי אולי כדי בשבילי להיראות יותר טוב, אבל זה גם חלק מהעניין, מה יגידו, מה יחשבו, איך אני אראה. ואני לא מאמינה שיש מישהו בעולם המוחכב הזה שלנו כרגע, שבאיזשהו מקום אין לו את המחשבה הזאת, גם אם לאחר מכן הוא שם פס. אני אגיד לך איך אני רואה את הדברים, וקודם כל אני מסכימה איתה, ב100%, בסדר? זה לא. אולי מישהו שגדל במקום, שגדל לבד ולא באמת חווה את זה. מוגלי. כל כך חווה. מוגלי. מוגלי. אבל אז יש את החיות ש... נכון, שהוא צריך גם למצוא חן בעיניהם. נכון. אני יודעת שרוב החיים שלי למדתי להוריד את הראש, ואחרי שחטפתי לא מעט בגלל שהייתי שונה מהחברה, ניסיתי להתאים. ובעצם איבדתי את עצמי בדרך. וב10 השנים האחרונות אני במסע של להחזיר את עצמי לעצמי. וזה מסע. ואני יכולה להעיד שלפני שנה לא הייתי מסוגלת לשבת מול מצלמה ולחשוב שמשהו מצלם אותי. אני מתחברת מאוד למה שאת אמרת, גם כל החיים שלי אני הרגשתי אאוטסיידר, שונה, המון הסתכלו עליי, דיברו עליי,
כן, לקח לי המון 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 זמן ושנים של הבנה, של למידה, של הפנמה, כדי להתפתח לזה. רק את השם שלי, לקח לי יותר מ50 שנה לקבל אותו, כי הוא גם יוצא דופן, ואין כמעט בעולם עם השם, אני מצאתי עוד 2 כאלה בעולם, וואו. עם השם שלי. אני מקנה. אז לכן היה מאוד קל למצוא לדוגמה שם דומיין, כי אין לאף אחד את השם הזה, זה פשוט מחכה לי. אז, אבל לקח לי המון המון זמן, כי הייתי המוזרה, ועד עכשיו, רק עכשיו למדתי, שלהיות לא כמו כולם, זה כיף לי, ואני אוהבת להדגיש את זה, עם הצבע בשיער, ויחד עם זאת, אני אוהבת את זה, אבל לא יותר מדי. כי עדיין יש תמיד את ואני אגיד לך, יש אנשים שנראים ממש ממש אאוטסיידר, בצורה כזו, בצורה של הלבוש, או בצורה אני מאמינה שחלקם הגדול עושים את זה דווקא, כאילו זה לא שהם לא חושבים על מה יגידו ומה יחשבו, הם חושבים על זה ואז הם עושים. זאת אומרת, זה תגובת נגד וזה לא בגלל שלא אכפת לי מה יגידו. כן, יש בזה הרבה מן האמת. כן. כל אחד מגיב אחרת, כל אחד הזה. לקח לי הרבה זמן להבין שכולנו מיוחדים. זאת אומרת, ידעתי, ועדיין פחדתי. ועדיין יש חלקים ממני שפוחדים, ויש חלקים ממני שלא רוצים להיחשף, מפחדים להיחשף. ולמה הכל צריך להיחשף? אנחנו בעולם כזה, שכל אחד גר בתוך הבית שלו, יחד עם זאת מזמין כמעט את כל אחד לתוך הבית ולתוך החיים שלו, וגם עושה את החיים מאוד מאוד ורודים, כדי שאחרים יוכלו לראות איזה בית ורוד ונחמד. הוא באמת מזמין אותו לבית שלו, או שהוא מזמין אותו לתוך תמונה? אני חושבת לתוך תמונה מאוד מאוד ורודה, יחד עם זאת, זה סוג של חשיפה, גם אם זה לא חשיפה אמיתית למה שקורה באמת, זה אולי חשיפה למה שהייתי רוצה שיהיה. ויש אנשים שבאמת מזמינים את האנשים לתוך החיים שלהם, ברשתות, הכל, כאילו שופכים, בלי הבחנה הייתי אומרת, וזה מאוד מוזר, כי פעם שכן יכל להיכנס לבית, לדפוק ולהיכנס, עכשיו בלי הזמנה מיוחדת או בלי שום דבר, אז השכן לא יבוא ואני לא פוגשת אותו, יחד עם זאת, הוא לפעמים יודע יותר ממה שהוא יכל לדעת פעם. כן ולא, כי מה שאני חובה ב10-20 השנים האחרונות, בשתות חברתיות וכל זה, זה שאולי יש יותר בחוץ, אבל יש פחות אמת. זה, כן. כאילו אנחנו חיים, לא, אני חייבת, אני הייתי בארצות הברית, לפני כמה שנים, עשיתי קורס שם וסיפור לזמן אחר, ואני זוכרת שהייתי בשוק, כי תמיד חשבתי שבסרטים האמריקאים, טוב זה בסרטים האמריקאים, פתאום אני רואה אותה אנשים מתנהגים כמו בסרט, אבל מתנהגים כמו בסרט, זאת אומרת משחקים תפקיד, ממש, והם אפילו לא מודעים לזה שהם משחקים תפקיד, כמו בסרט. נכון. ואני הרגשתי פשוט שאין שום דבר אמיתי. וזה משהו שאני לא חשבתי שאני אגיד אי פעם. כאילו החברה תכנתה אותנו עד כדי כך,
שאיבדנו את הקשר עם האני האמיתי שלנו. כן. עכשיו, מרגישים את זה. לא משנה מה, אתה מרגיש את זה. ואם את מסתכלת על הצעירים שבדור שלנו, שחי כרגע, זה עוד יותר מורגש. גם וגם, תלוי. יש כאלה ויש כאלה, אני פגשתי גם, כן? במיוחד במשפחות החטופים שאני פוגשת עכשיו, אולי בגלל כל מה שעובר עליהם, הם גילו את העוצמה שלהם. זה בדיוק, בדיוק. הם גילו את אני לא יכולה אלא להעריץ את החוזק הפנימי שלהם ואת מי שהם, והם מדברים מתוך זה. את מרגישה את זה, זה אמיתי, זה מדבר אליך. זה לא איזה משהו מצועצע של בוא נמצא חן בעיני. לא, לא. כשאת מדברת על האנשים האלה, את מדברת על איזה גיל? זה חוצה גבולות, זה בין נער בן 16, כן? כן, אח של, לבין חבר'ה באוניברסיטה, ואנשים בשנות ה-20 שלהם, ה-18, כן, יחד, ראינו את זה גם כן עם כל מה שקורה עם החיילים, ועם הדור שאמרו עליו שזה דור של מפונקים, ושהם לא שווים שום דבר, והם לא יגיעו לשום מקום, והופתעו מרמת המחויבות, ומרמת החוזק של הרבה מהחיילים, בכל מה שקרה בשנה וחצי האחרונה. אני חושבת שזה נמצא בכולנו. כן. שאנחנו כולנו רוצים את זה. ומתי זה מתעורר? רק כשמקבלים את המכה, רק כשיש משהו ממש גדול, יש דרך לעורר את זה בצורה פחות קריטית, פחות כואבת? אני רוצה להאמין שכן. אני רוצה להאמין שכן. אני מאמינה שהחברה שלנו צריכה להשתנות, כולנו. כאילו לא בינת או במדיעה. אוטופיה. אני גם כל פעם חושבת על אסימוב ועל הסרטים של אני רובוט, וה-AI שנכנסת לחיים, שנכנס לחיים שלנו כרגע וכל הדברים האלה. והדומסדיי, כי בינה מלאכותית תבין שאנחנו לא מספיק טובים, ואז היא פשוט תמחק אותנו, כי אנחנו לא מושלמים, ואנחנו עושים מלחמות וכל הדברים האלה. טוב. ואז אני אומרת, כן, אבל זה יוצא מתוך הנחה שאנחנו לא יכולים להשתנות. אולי הגיע הזמן שנשתנה, ונתחיל לחפש בעצמנו את האמת שלנו, ומה בנו. אני חושבת ולמה באנו. אני חושבת שמה שקורה בשנה וחצי האחרונה פה בארץ, גורם לשינוי הזה, בהרבה מובנים. אצל חלק מהאנשים זה עורר את כל הפחדים שלהם. כן, אבל זה תמיד ככה, זאת אומרת, אף פעם לא יהיה לך 100% של אנשים שיחשבו אותו דבר, ויסכימו על משהו, באותו רגע. זאת אומרת, זה גם יכול לקחת זמן. זאת אומרת, יש אנשים שחשבו בצורה מסוימת ב6 לאוקטובר, ויש אנשים שמה שקרה ב7 לאוקטובר, כבר עשה שב7 באוקטובר בערב, הם כבר עשו איזה שינוי מחשבתי מסוים, כזה או אחר. יש כאלה שזה היה רק ב8 לאוקטובר, ויש כאלה שרק שנה לאחר מכן, ויש כאלה שעדיין לא עשו שינוי. זאת אומרת, לא חושבים שצריך לעשות שינוי. ואני יודעת שכל פעם שיש איזה משהו שקורה,
משהו גדול שקורה, האנשים, חלק מהאנשים מצליחים לקחת צעד אחורה, כדי להתבונן, ובעצם אני חושבת שזה אחד ממה שקורה לנו בדור הזה, שאנחנו כל הזמן עסוקים, טלוויזיה, רשתות, כל הדברים האלה, אין לנו זמן לחיות, אין לנו זמן להיות לבד. מה זאת אומרת להיות לבד? זה להיות מסוגל, אני אומרת את זה, אני אחד מהם, אני לא מוציאה את עצמי, אבל לקחת את הזמן, לקחת כוס קפה, תה, מה שאנחנו אוהבים לשתות, ולשבת, בלי מוזיקה, בלי טלפון, בלי מישהו לדבר איתו, בעצם לעשות דייט עם עצמי, אפילו ל5 דקות. תארי לעצמך, שלא רק שאנחנו היינו חושבים אותו דבר כולם, הרי אם את חושבת כמוני ואני חושבת כמוך, אנחנו מתלבשות אותו דבר. תתארי לעצמך, כולם אותו דבר, כולם מסופרים אותו דבר, וכולם, לא, זה היה מדכא, נכון. יחד עם זאת, אני חושבת שמה שאנחנו צריכים כן ללמוד, זה לשמוע הדעות של מישהו אחר, ולקבל את זה שמישהו אחר יכול לא לחשוב כמוני. לא להיות כמוני. ולא להיות כמוני. אבל זה לא להיות כמוני, זה לא לחשוב כמוני, זאת אומרת זה לא... זה גם שהתקשורת לא תמיד עוברת כמו שצריך. כן, אנחנו גם צריכים ללמוד, לתפוס את המילים, וכן, בהחלט. זה